עכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב לעיתונאי אלי ציפורי, שלום. ערב טוב, יום. ערב טוב. תשמע, אני רואה את הציוצים שלך יום-יום על המשפט של נתניהו, ואתה מדבר, דרמה פה, שערוריה שם, לא יאמן פה, מדהים, כל מיני כאלה. ואני מנסה, בוא, הייתה איזו תקופה, בערוצי התבלה, אני לא שומע שום דבר על המשפט. תאר לנו, מה קורה במשפט נתניהו? תראה, אז אין למעשה, המשפט עצמו מתקרב לסוף פרשת התביעה. אני מעריך שבמאי השנה, אחרי כיזוז של כ-190 עדים על ידי הפרקליטות, בהם עדים מאוד מרכזיים שהיו אמורים להזיק לה, לכן הם כיזזו אותם, תסתיים פרשת התביעה, ואז המשפט כנראה יצא להפסקה של כמה חודשים, תוגשנה בקשות להגנה מן הצדק, ויכול להיות בקשה שאין להשיב לאשמה, טענה שאין להשיב לאשמה, השופטים יצטרכו להחליט, ואז אמורה להתחיל פרשת ההגנה ועדות נתניה. במידה ולא תתקבל החלטה, כי אתה מבליח את זה, אבל דברים מאוד דרמטיים. מאוד דרמטיים. כי אם זה הגנה מן הצדק. אני חושב שהשופטים בשלב הזה כבר צריכים לקטוע את הפרסה הזאת. הם מגלים סימנים כאלה. גם בהחלטה שלהם. כדי שהקהל ישמע בבקשה. גם בהחלטה שלהם להמליץ לפרקליטות, לסגת מכתב האישום, לבסיס שוחד, בכתב האישום בתיק 4,000, אני יכול לגלות לכם שגם בתיק 1,000 הייתה שיחה כזאת בלשכה של השופטים, שהם נתנו להבין לשני הצדדים שיש בעיות וחורים בתיקים, בתיק 1,000 ותיק 2,000. עכשיו אני רוצה לצייר את תמונת המקרו. קודם כל, כל דיון נחשפת עוד, זה לא סתם הציוצים שלי, שנחשפת עוד עוולה ועוד עבירה של מערכת אכיפת החוק בתיקים האלה. ואני רוצה לצייר את התמונה, מצב הכוללת, ולהתחיל דווקא בתיק הצוללות, תיק 3,000. למרות שנתניהו לא היה חשוד בתיק הזה מעולם, לדברי מנדלבליט, דברי שי ניצן ואליעד בן ארי, הוא היה חשוד גם חשוד. חשוד העיקרי, השוטרים, החוקרים והפרקליטים המלווים שלחו את החוקרים בראשם אורי כנר ויואב תלם לשאול על נתניהו כל הזמן ולהגיע כמה שיותר רחוק, והם הודו בזה, כמה שיותר רחוק כדי להגיע לראשו של נתניהו. לא הצליחו. הם ניסו להפוך את דוד שרן לעד מדינה נגדו, הם ניסו להפוך את מיקי גנור לעד מדינה נגדו. אני חושב שהם ניסו גם להפוך את דוד שמרון, מקורבו ועורך דינו, לעד מדינה נגדו. זה עוד אמור להתברר בדיונים הקרובים. לא הצליחו, ואז נשארו עם פירורים בתיק הצוללות שלו, קשורים כמובן נתניהו, כי הם נכשלו בניסיון הזה, ותיקי מקשה של שטויות בתיקי אלפים שכולם ניזונו מהתקשורת. לא, מה זה שטויות בתיקי אלפים? אוקיי, שמנו בצד 3,000, הוא לא חשוד שם, ניסו, הבנו, לא הצליחו. אבל בתיק 4,000 השוחד קרס, אבל נשאר הפרת אמונים, ותיק 1,000 עדיין יש טענות למה זה שם? השמפניות על קו הספקה שוטף, נכון? אז בואו אני אעשה לכם סדר בתיק 4,000. תיק 4,000 וגם תיק 1,000 נולדו מתחקירים עיתונאיים, גם של גידי וייס וגם של בן כספית. דרוקר היה בתיק הסוללות. התחקירים האלה היו כוזבים. עכשיו, על בסיס התחקירים האלה נפתחו חקירות. צריך להבין, ארסו חיים של אנשים שהוזמנו לעדות או לחקירה תחת הזרה ונזרקו למעצר, בסופו של דבר נסגר נגדם התיק, עד כדי כך. מה שקרה הוא שבתיק 4,000 התבססו על איזשהו תחקיר של גידי וייץ, בתיק 1,000 על השטויות של בן כספית. מה התברר? שהם הגישו כתב אישום שקרי. הרי לא הייתה פגישת הנחיה בתיק 4,000 ולא היה קו הספקה שוטף. לא היה קו הספקה שוטף, הם ידעו את זה מראש. מהדיונים של התביעה, מהעדים של התביעה? מהדיונים כבר בשלב החקירות התברר שיש סתירות מהותיות בין עדים, בין הרבה עדים לעדות של הדס קליין, בין העדות של ארנון מילצ'ן, שהוא עד מרכזי, לעדות של הדס קליין. הייתה אינדיקציות שלא הייתה קו, לא היה קו הספקה שוטף. אבל הם התעלמו מזה, כמו שהם התעלמו מהחוסר פגישה, מהאי פגישת הנחיה. הם המציאו את הפגישת הנחיה הרי. ובסופו של דבר הם הגישו כתב אישום שקרי ביודעין.
אני אומר את זה שוב ושוב, זה צריך להפנים את הדבר הזה. פרקליטים בכירים ידעו את האמת והגישו כתבי אישום שקרים. אבל מה עולה בתקופה האחרונה מהדיונים? אז אני אסביר לכם. מה כן? ספר לנו מה כן קורה. אז אני אסביר לכם מה קורה, לפחות בתיק 1000. אני מניח ששמעתם את הסיפור הזה על מלון רויאל ביץ' עם יאיר נתניהו ויוסי כהן. ישר קפץ לך יאיר נתניהו. נכון. הסיפור הוא לא יאיר נתניהו. תיק 1000 נפתח. שזה בעצם הדירה של פאקר, נכון. של המיליארדר פאקר, נכון. שהוא היה נכון. נותן את המפתח. תיק 1000 נפתח מאיזשהו חיפוש בבית מלון, כן? ממש חיפוש בבית מלון, להעלות איזשהו חשד נגד אולי נתניהו, לא שמפניות וסיגרים. אולי הוא מקבל טובות הנאה, אולי דרך הבן שלו. ואז גילו... שהוא אולן שם מדי פעם, בסופי שבוע, לא משהו, לא טובת הנאה ולא דבר כזה קרוב לזה, לא קשור לבן, בן פרטי, לא קשור לאב, הבן הוא איש פרטי, מותר לו לישון איפה שהוא רוצה. ישן בדירה של פאקר מדי פעם, אבל בדרך הם גילו פצצה. ראש המוסד, יוסי כהן, גם משתמש בדירה הזאת. עכשיו זה איש ציבור. אם חושדים באיש פרטי, אז אולי צריך לחשוד גם באיש ציבור. יוסי כהן הוא ראש המוסד. אבל זה לא נתניהו. באותה תקופה, אבל זה לא נתניהו. אבל הסיפור הוא הרבה יותר גדול, ואני חושף פה מזכר מאוד דרמטי. בשלב הזה, כשהם ניגשו לעובדי המלון וחקרו ולקחו את מצלמות האבטחה, הם לא רק גילו שיוסי כהן, מבקר שם, אלא מזכר באותו זמן, וזה עוד לפני, אני מדגיש, שמפניות והסיגרים. הנושא של שמפניות וסיגרים צץ אחרי זה. עובד המלון מספר כך, מספר רב של פעמים הבחין ולרי, זה מזכר על העדות שלו של עובד בשם ולרי, במצלמות ההבטחה שיוסי כהן והדס קליין מגיעים לדירה בהפרשי זמן קטנים, ונמצאים בדירה בו זמנית. עכשיו, את החקירה... זה לא הבנתי. אתה מקריא ממה אתה הקראת? אני מקריא ממזכר משטרתי של לאו 433. עדות של עובד מלון. הוא מסר עדות גם מפורטת. זה רק מזכר תמציתי שמתאר את הנקודות האלה. בשלב הזה החליטו ראשי צוות החקירה להוריד הנחיה שמזמינים את הדס קליין לחקירה, אבל לא שואלים אותה על יוסי כהן. אחת החוקרות שהעידה בשבועות האחרונים אמרה, קיבלתי הנחיה מלמעלה, ואני חושבת שזו הנחיה חריגה, מוזרה ומושנה. ביקשו ממני לא לשאול את הדס קליין על יוסי כהן, וביקשו ממני גם לא לקחת את הטלפון שלה ולא מבקש שום התכתבויות. הרי כל הטלפונים שלה, אתם יודעים, טבעו, נשברו. למה זה חשוב לתיק סיפור כזה? כי אם... איזה חשוב? לתיק 1000? כן, מה זה רלוונטי לצורך העניין? מה בעצם זה אומר? קודם כל זה מספר סיפור על אכיפה בררנית. אחד החוקרים אמר, סליחה, יוסי כהן הוא קדוש. ופרקליטו של נתניהו, עמית חדד, אמר לו, אז שנייה, ראש הממשלה לא קדוש, אז למה חוקרים בכיוון של נתניהו? כלומר, שאנחנו בכיוון... יודעים מה היה קורה אם זה היה ראש נכון, הממשלה. נכון, ודבר שני, זה מתאר את תמונת המצב של התיק הזה מבחינת הדס קליין. אני לא יודע מה קרה בחקירות הראשונות שלה, הם לא מתועדו, לא הוסרטו ולא הוקלטו. אבל אני יודע, מעדויות של החוקרים עצמם, שהיא לא נשאלה במכוון על יוסי כהן. עכשיו, אחרי 3 שנים, למעלה מ3 שנים, כנראה המשטרה רצתה להלבין את השעוריה הזאת. מה פתאום? לא שואלים את הדס קליין, יוסי כהן, אם ספרת רק על יאיר נתניהו, יאיר נתניהו ויאיר נתניהו, שהגיע לזה, למה לא שאלתם אותה? הרי יש עדויות. החוקר של דני יופי שקיבל שפעת השבוע, היה צריך להמשיך להעיד, אני ידעתי בין היתר על הדברים האלה, נשאל על כך, ואז הוא אומר דבר עוד יותר מדהים, נזכרתי שאכן שאלתי את הדס לאחר אחת החקירות שלה, כאשר ליוויתי אותה אל מחוץ ליחידה, האם הייתה לה מערכת יחסים אינטימית עם יוסי כהן,
והשיבה שלא. כל זה היה כמובן לא בתוך העדות, אלא מחוץ לחדר החקירות, וזה מדבר בעצמו שכל אחד ייקח את זה לעניין הזה. מערכת אכיפת החוק היא מערכת פוליטית. אני סובל מזה, אחרים סובלים מזה. הדבר הזה הוא הטובה ביותר, שהמערכת פועלת בצורה פוליטית, תוך אכיפה בררנית, מסתירה דברים. דרך אגב, אני לא רוצה להלאות אתכם, הם כנראה הסתירו את כל הסיפור הזה של יוסי כהן ומנדלבליט, הפרידו את העדויות רק ליאיר נתניהו, ועדות נפרדת ליוסי כהן. אוקיי, בוא ניתן לצוות כן. פה לשאול בבקשה, פרופסור. שאלה או סוג של הערה. אני לא משפטן פלילי ואני לא עקבתי אחרי תיקי נתניהו, היה לי אמון במערכת המשפט. אני חייב לומר, גם מתוך זה שאני עוקב אחרי חלק מהדברים, וגם מהעובדה שבאמת בתקשורת המיינסטרים לא מסקרים, ויש סיבה למה לא מסקרים, יש בעיות מאוד רציניות בתיק הזה. Okay. וזה אם גם, אני לא ידעתי על המקרה שלקחו השופטים גם את עורכי הדין בעניין תיק אלף. כן. זה אומר שיש פה כבר בעיה. סיפור שגם לא סופר ועוד... אתה יודע מה היה שם בשיחה? הייתה פגישה שהם הכניסו ללשכה. לא סתם השופטים חטפו מכל שופרי הפרקליטות. הרי הפרקליטות ארגנה קמפיין ממש אכזרי נגד השופטים. שופטי נתניהו, איך הם מעזו להמליץ לנו לסגת מסעיף השוחד? הייתה שיחה כזאת, היא דומה, די דומה, בלשכה, והם רצו למנוע את המשך השיחות האלה בלשכה. אז אני מקווה מאוד שעכשיו תבוא בקשה להגנה מן הצדק, או אין להשיב להשמה, והשופטים עזרו את האומץ וקטעו את הפרסה הזאת. אתה יודע מה? אחרת הם יקבלו עוד מאות עדי הגנה, ביניהם מנדלבליט. איך ייגמר? טוב, שורה תחתונה. איך ייגמר לדעתך תיק 4,000 ואיך ייגמר תיק 1,000? תראה, אני לא יכול להיות נביא. אני רואה ואני שומע ואני עוקב. לא נביא. פרט. אני חושב שאחרי המלצה בתיק השוחד, שוחד כמובן ברור. כבר לא יהיה, זה ברור. ברור. אני חושב שגם תיק 1,000 הולך לזיכוי. אתה חושב לזיכוי מלא? אני חושב לזיכוי מלא, למרות שיש בעיה מאוד גדולה עם העבירת סל הזו של הפרת אמונים. אבל לאור מה שהוצג, אני חושב שיש סיכוי טוב. אני אומר, סיכוי טוב, אני לא נביא שזה הולך ל... בתיק 1,000? שנייה, בתיק 1,000. דיברת על תיק 1,000. מה? דיברת על תיק 1,000. לא, דיברתי על 4,000. על 4,000 גם תיק 1,000. לא הוכח קו הספקה שוטף. אתה חושב שיהיה זיכוי מלא? אני חושב שכן. כן, לאור הדין. רגע. האם זה יקרה? האם השופטים יעזרו אומץ? זה כבר סיפור אחר. זהו, זה השאלה. זה הסיפור אחר. זה השאלה, אלי. זה הסיפור אחר. האם מתוך הרמה הזאת, הגודש הזה של תיקי נתניהו, אז הם ישירו כדי, אתה יודע... לזרוק איזה עצם. לזרוק איזה עצם לפרקליטות, נכון? איזה הפרת אמונים? יכול להיות שכן. אבל אני אומר שבבסיס הוכחה פה שיטה עבריינית. אני לא סתם קורא לפרקליטות ארגון פשע. שיטה עבריינית של סחיטת עדים. בסדר, זיברי בבקשה. לא, רק שאלה על זה באמת. בסוף אתה אומר, אני מאמין שזה הולך לזיכוי, וזה הולך... אתה סומך על המערכת? לא, זה מה שהוא אמר. לא, אז אתה יכול להגיד, זאת אומרת, זה צריך להיות זיכוי, המערכת בחיים לא תזכה אותו. זאת השאלה שלה, אם אתה מאמין שיש לה את האומץ לזכות אותו או לא. תראה, תפריד מה זה מערכת. מערכת זה פרקליטות ויש... משפט. יש שופטים, יש רשות שופטת. אני נוטה להאמין, נותן אמון, לאור מה שקרה במשפט נתניהו ולאור החלטה האמיצה שלהם, אני נותן אמון בשופטים האלה, לאור ההתנהגות שלהם, למרות ה... יש בהם איזשהו מזג שיפוטי מאוד מאופק, הם לא מהירים הרבה במהלך, למרות שהם נכנסים ל... אתה יודע, נחשפים לדברים מטלטלים ומזעזעים, הם לא מגיבים, okay. אבל בדרכם הם כן מגיבים. לא, זה אלה שופטים שבעבר היו נתפסים כי הם מאוד מאוד מחמירים, ואם הם אלה שמטילים ספק, זה אומר משהו ש... מעניין מאוד לראות, להשוות בין דינמיקה בפרקליטות ואצל היועץ המשפטי, שכולם נכנסים שם לסחרור ולהיסטריה, כאשר לעומת זאת פורום אחר, רציונלי, שמברר עובדות, התמונה נראית אחרת לגמרי. כן, אני רק רוצה להוסיף בנושא הזה של המשך לדבריו של משה. כן,
ההחלטה האמיצה, בגלל ששני שופטים, גם ראש צוות השופטים, רבקה פרידמן פלדמן וגם עודד שחם, הם נחשבים שופטים מאוד תביעתיים, הם באו מהפרקליטות. ולכן צריך לראות איזה אור מאוד מאוד חיובי, שכבר בשלב של אמצע פרשת התביעה, הם החליטו שאין ראיות לשוחד. זה מה שהם החליטו. אוקיי. אלי ציפורי, שעוקב מקרוב אחרי משפט נתניהו, תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה. תודה.